יעללך זר ולא פיך, אומרים. אבל סליחה, אין לי זרים בחדר, ולכן אין לי פה מי שיעלל אותי, אלא פי. אז סליחה, אני רוצה לספר לכם כיצד הכפלתי ואולי אף שילשתי את התפוקה שלי, גם אקדמית, אבל גם, כמו שאתם רואים פה, גם ביוטיוב, בעוד כל מיני יוזמות, לא משנה. באמת שהכפלתי את הפריון ואת היוזמות, שילשתי, בריבעים שילשתי אפילו. אני אפילו מנקה את החצר, מוציא את הזבל, אתם יודעים? אני עושה קניות באינטרנט אפילו. המהפכה בחיי התחילה בטיסה לנאסה, ולא בגלל שטסתי לראיין את המנהל המדעי של מעבדת החלל, לא, פשוט, בטיסה, באמריקן איירליינס. אם אתם טסים שם במחלקת תיירים, כלומר עם עמך ישראל או עמך אמריקה, אתם מקבלים אפשרות ללמוד באוזניות 10 קורסים בסקילשר, אחלה אתר. הייתי מנוי עליו בעבר, וגם הוא לימד אותי הרבה מן הדברים שאני עושה היום, גם ביוטיוב. בכל מקרה, בטיסה הלוך למדתי קורס על יעילות אישית וניהול יומן. בטיסה בחזרה כבר שיננתי את הקורס. למדתי בו כיצד לנהל את היומן השבועי שלי, כיצד להכניס משימות, לתזמן נכון, לצבוע משימות בצבעים שונים, בקיצור, לנהל את החיים הרבה יותר מסודר ומדויק מן האופן הבלתי מסודר שבו נהגתי בחיי בכל שבוע, שבוע אחר שבוע. הייתי בעיקר תגובתי. מאז מרץ, זה אחרת, אני יוזם. הנה, כדי שלא תגידו שאני סתם מדבר, אפילו כשאני סתם מדבר, בכל מקרה, הנה לצידי מתחיל לזרום למולכם היומן השבועי שלי. שני השבועות הראשונים הריקים יחסית, הם מזמן הביקור בנאסה, בטרם למדתי הלכות ניהול יומן. אבל מאז, שימו לב איך שבוע מתחלף בשבוע. יש בו אירועים של ברזל שלא זזים משבוע לשבוע, לאמור, ההוראה בכיתה, הכתיבה, הצילומים והעריכה ליוטיוב. ויש דברים חד פעמים, ויש לימוד וכתיבה, הרבה זמן ללימוד וכתיבה, ככה אני שומר את זה ביומן. שימו לב איך מרץ התחלף באפריל, והוא למאי, והוא ממשיך ליוני, ויולי, ואוגוסט, וספטמבר. כבר חצי שנה שהיומן שלי מאורגן מאוד במדויק, גם שבוע או יום שנראה ריק, הוא לא תמיד ריק, רק לפעמים זה סימון של משימה ליום שלם, והצבעים בקיץ נראים פחות מגוונים, זה תלוי במשימות או בהטרוגניות שלהם. שלום, אני פרופסור גד יאיר, ואני מזמין אתכם לשיחות שבועיות מרתקות על האמת. על אקדמיה, מדע ותרבות ועל החיים שלצד היומן השבועי שלכם שיגביר את הפריון שלכם במכפלות של כוח, בכוח סוס מכפלות של כוח. ירשמו להרוץ, לחצו על פעמון התזכורת וכך תקבלו התראה בכל פעם שהיומן אומר שצריך להתריע. אז איך זה עובד? יכולתם לראות שבכל שבוע במוצאי השבת מופיע תא אפור קטן ושמו סידור שבוע. אני יושב 20 דקות בערב ומסדר את היומן לשבוע שלפניי. נכון, יש דברים גנריים שנעים ביומן משבוע לשבוע ולא דורשים עדכון, אבל בכל שבוע אני מסדר הכל, כולל מטלות שנכנסו בשבוע החולף. לדוגמה, הייתי צריך לקרוא את כל הפרקים בספר שערכנו, היומן היה כבר ערוך לכך. קיבלתי מאמרים לתיקון, מיד הכנסתי ליומן זמן סגור לביצוע תיקונים. בעוד שבועיים, נגיד גם ריוויוז אני שם ביומן. לא באלתור, לא בהתלהבות, במסודר, במתוכנן. נכון, יש לפעמים סטיות מן התכנון, אבל אין של בעיקר חצי שעה, כי צריך משמעת. למשל, היומן מקצה לכתוב לכם את השיחה הזאת עד לשעה 5, ואז, כמו בגרמניה, העת טיפול עם היד או מהמקלדת. ולך לעשות ספורט, כי כתוב לי ביומן ספורט, בירוק. לפעמים, בזכות היעילות, אני עושה עוד ספורט, עוד יום ספורט מעבר לכתוב. ולמה חשוב לי לשתף אתכם עם היומן שלי? כי אני מכיר את התרבות הישראלית, מכיר אתכם. רבים מכם בטח אומרים, כמו שאני נהגתי לומר עד מרץ, נגיע לגשר, נעבור אותו, יהיה בסדר, נחיה ונראה מה יהיה במשך שבוע, כי אנחנו קצת נמנעים מתכנון, כמו ממשלות ישראל למשל, כמו המשטרה באסון מירון למשל. זה קוד תרבותי עמוק אצלנו, והוא מייצר בנו סוג של חולשת תכנון, אלתוריות, אלא שבזנבה יש גם עוקץ של בטלה וחוסר מעש. למשל, קחו תיקון מאמר שאני עובד עליו ממש כעת. השבוע מוקצים לתיקון יומיים, בשבוע הבא זה יהיה תלוי בנסיבות המתפתחות. במאמר הזה אני מנתח את הבסיס הטראומטי של חוקות של מדינות שונות בעולם. אז ביומן יש יום שמוקדש לניתוח החוקה הפולנית,
ויש לה חוקה באיטליה. ומחר, מחר כתוב לי לקרוא על המושבה של המאגרים הראשונים לאמריקה, וברביעי היומן אומר שאני מתחיל את הכתיבה של הספר על אמריקה. זה ביומן, זה יהיה. זה לא ביומן, לא יהיה. ושלא תטעו, אני ממש מחשב כמה זמן תיקח לי כל משימה, ומצליח, אולי בזכות הניסיון, לעמוד נכון. אם אני מרוויח שעה, אני אוכל תפוח. שעתיים אני מנסה לקצר אל תולדות האנושות או את המשימות של מחר, אבל בגדול, בגדול אין סטיות. עכשיו, תשאלו מה זה עשה לי או לפריון שלי מאז מרץ. ובכן, מאז מרץ הצלחתי להרים לאוויר 6 או 7 מאמרים. 3 נדחו בינתיים, ואני צריך להכניס אותם לעבודה מחדש ביומן. אבל 4 קיבלו הערות, ויוצא שבכל שבועיים אני מקדיש שבועיים לתיקון אחד מן המאמרים. המאמר הראשון כבר התקבל. היום כשאני כותב את השיחה, החידד, אחד כבר תוקן ונשלח, והשלישי בעבודה הזה עם הפולנים. עד לסוף השבוע הבא ייגמר, ואז יגיעו התיקונים למאמר הרביעי שנדחה, ואז תיכנסנה 2 משימות חדשות. כתיבה של הצעת מחקר והחזרה של 3 המאמרים הדחויים למסלולם. אם הם יהיו כתובים ביומן, הם יהיו. לא יהיו כתובים ביומן, לא תהיה תוכנית כתובה, לא יהיו. אז הנה מה שאני מציע לכם לעשות, זה לא תורה מסיני, בלי כסף. אני משתמש ביומן של גוגל, זה חינם, הוא זז איתכם בסמארטפון והיומן מסונטרן עם כל המכשירים שלכם בגוגל. זה נוח מאוד, קל לייצר תבנית לשבוע שתנוע משבוע לשבוע. נאמר, הקורסים של השנה הבאה. בלחיצה אחת אתם קובעים את המערכת לסמסטר כולו, יוצרים פגישה, שיעור למשל, כותבים שהוא חוזר מדי שבוע, הקורס, אתם אומרים, יסתיים לאחר X מפגשים או בתאריך סיום הסמסטר, וקליק, היומן שלכם מסודר לכל הסמסטר. 3 דקות וסיימתם לסדר שנה אקדמית שלמה, 5 דקות נגיד, בסדר. ואז לא תקבעו בטעות פגישה על שיעור, לא תצטרכו להתנצל ולומר, שכחתי, הגוגל יזכיר לכם גם לפני כל פגישה, אפילו במייל הוא ישלח לכם לפני הפגישה. הוא, באמריקן איירליינס, בסקילשר, לימד אותי כיצד להתגבר על החולשות שהתרבות הישראלית מטמיעה בנו בענייני תכנון. וכשראיתי את התוצאות, את הפריון שלי, הבנתי שיש פה מפתח חשוב מאוד. מאז אני ממשיך ומוריד כל מיני אפליקציות לסיוע בעבודה. למשל, מדי ערב אני עובר על הטוויטר ועל המייל ומחפש נושאים לשיחות היוטיוב שלי. ואז צריך לשמור רעיונות או קישורים. אז בהתחלה הייתי שולח לעצמי מייל עם הקישור, אבל התחלתי לטבוע באינבוקס, לאבד ידיים ורגליים. זה לא מסודר, האינבוקס. אז פה מגיע גוגל קיפ, ועוזר לי לשמור קישורים רלוונטיים ורעיונות לעתיד. האם זו האפליקציה שאתמיד בה לצורך הפריון? לא יודע, אולי זאת תהיה טוז, ואולי ריינדרופ, ואולי אמפל נוט, ואולי נושן, מי יודע? אני אדכן אתכם בהמשך במה שאני בחרתי. בכל מקרה, אתם רוצים לעשות ספורט כל יום בלי להרגיש שהתבטלתם, בא לכם לצאת עם חברים למסעדה, לתערוכה, whatever, תצאו, מה אני מגביל אתכם? כולה סרטון של 9 דקות, אל תגידו שאני גורם לכם פיזור דעת ובטלה, חלילה, הנה אפילו לימדתי אתכם לעשות סדר ביומן, ובעיקר עשיתי לשכנע אתכם שזה יכפיל ואולי אפילו ישלש את הפריון שלכם. אמא שלי הייתה אומרת, תתאם תראה, אז תנסו ותראו. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.